למישהו יש שיר חשיפת קומונות? אלון, די, נו, לא אומרים קומונות, אומרים קומונות. קומונת אשכול, השנייה, מציגה שיר חשיפת קומונות. OMG, זאת הקומונה שלי, אני אשכולניק מפונה וזה בווייב שלי. כל הנכים היינו במוקדים, חיי קומונה מופרדים. אי שם בדרום, משהו שהוא חלום. אתה מדבר על אוהד? וואי, איזה מקום! קהילה מדהימה, משפחות מאמצות. טיול עם רוני בג'יפ ובטון לקנות. חודש וחצי חיים במוקדים, פתאום בעין יהב אנחנו גרים. בית ספר כל בוקר הופכים למורים, חיילים הם הכי ניכרים. כל שלישי במחברת עם אנטון ודוף משלמת. כדאי שתרוצו מהר את 397, אני לא מאחר. אלון ויוסף עם בשלים ארוחה. נו די תעצרו, המטבח בזוועה. מש בשאלת ערבה מצדה. גם שקשה וזה, לא מתעלמים מזה, מתמודדים עם זה. אוי הבית גיבור. קומונה של שיבולים, 8 מרגיש כמו 20 כל היום עם החניכים. אח שלי תזכור, קומונת אשכול. אם אתה בבאסה רוצה סלט חסה, אז מה יהיה תביא? קומונת אשכול. רוני בטיקטוק ושניצל אוכלת ולנו חופרת. קומונת אשכול. גרעין נפגשים ב6, תתחילו כבר להתרגש. שנה בדרום. סמדלס אני לא פוזה, מושב רד ואין כזה. אחי, אתם באים לטבילה? אלון, דבר עם עודך. תעביר לי בביתו. יש הפעם מטורפת של על מגידים בפעם הבאה, אתם באים? רצוי לך בשם מקבית שואה? בואו לאירוח אזורי. תכיר את הסופים, תקשיב אתה. תלמי יוסף ויתף. פתחה וגוש מטורף. דקל יבול ושדה אברהם, יש התלמ"ס שדה ניצן ואוהב. חוזרים מהסניפים, כל הנהגים, ישראל עוד עד נבוש דאוד מלכים. כל אחים עבורים בני דודים. מתחיל את השבוע, אז בוא תצטרף, שם זה יום גרעין, מגיע קצת עייף, שני במשימות, עובדים כולם בכיף, ישיבת קומונה של יעל. איזו אווירה. וכולם מוזמנים לפרטייה. שלישי בית ספר וסניפים. רביעית מהקהילה עפים. בערב מארחים, שכבגועד אחי. 50 איפורים ים, בסניף מושלם. איך מסכמים שנה? אשכול אתם מתנה. הייתה שנה מדהימה, תודה על הזכות. למרות כל המלחמה, הפכנו למשפחה. איך נפרדים מכם? אוהביכם ברמות. קומונת אשכול. ירינה דואגת כמו אמא מלכה, עושה הליכה. קומונת אשכול. טוב יאללה ביי. מה איפה שם? כנראה היא בסניף. וואלה אשכול. הנה 36, תתחילו כבר להתרגש. שנה בדרום. דדס אני לא עוזה, מושב רד ואין כזה. טובים אמרתי! אלון, אתה בא לספר אותי? וואלה כמי. וואלה קדינו. תאיר! אין די רועי, מה אם אתה מ4? בבקשה. Gods only know what I'm doing. די די. טוב חלאס. אלון, בלון, בטח סקי סמפות, מסכן, הבלון הקטן.